בקלאס. הבנות שלי עולות, אני אומרת שץ, מסננת את כולם, אני שמה פס. כל ההנפצות עליי כבר נשבר, אז יאללה די, מטפש לתרגיל, המטבח כבר מגעיל. כל המתאמנים עליי, זה נהיה די רגיל. משבר זונה בקטנה, אמא שלי כבר הלכה, עולה לעוד שמירה, את כולן פה מחליפה. כן, אני כמק זונה, עוד בוכה מהחופה, מאמא שלי אני לא מרפה, בת שלי עוד לא נולדה. למד א' מחכה לי, אחרי שנה זה כבר עולה לי. עושה רק מה שבא לי, היא מתחילת כבר עליי. 86 זורקת שץ, אני אומרת יאללה ביי. מקי, סגל, מפלג, ניוד, התפצלנו להכל, היה משבר זונה גדול. עושה עוד, שחטה, לאו, ריד, חזרתי מתרגיל, היה לי מתאמן מחריד. עשו לי השכמה, אני במיגונית, במקום השטל, אני תופסת לימונית. קצת פחות שצית, יש לשרוך על הכתף, באתי מוכנה לקרב, אז שץ מוחמד דף. שנה ולא נמאס, אני זונה בקלאס. הבנות שלי עולות, אני אומרת שץ, מסננת את כולם, אני שמה פס. כל ההנפצות עליי כבר נשבר, אז יאללה די, מטפש לתרגיל, המטבח כבר מגעיל. כל המתאמנים עליי, זה נהיה די רגיל. אין סדק בפלוגה, את כולן מחזיקה, יש לי עוד סידור משטח, אני נותנת עבודה. כן, אני כמק זונה, בלילות לא ישנה, מתוך שינה גם מכווינה, לא צריכה שמש דוגמה. אין לי שמן, אין אוויר, לא צריכה שום עזרה, את הרצה מלמדת להרכיב את השמשה. הפניות, גימלים, את כל זה לא מכירה, עולם משפט, יש שבת, כי הפקרתי את הסד. עם משקפיים, אין אבק, אני חפה שהוא חזק, איתי לא משחקים, אני המצאתי את החוקים. שואלים איזה כמק, ביץ' זה כבר ברור, בית שלי אמא כאן, תקלטי כבר את הסיפור. בצנובר אין פה כלום, בביירות יש לי מיקום, חסרות מלא בנות והסדה כבר בצמצום. בנעליים יש חורים והמדים כבר לא עולים, מחזיקה את הפלוגה, כן אני כמק זונה.